יוהאן קרויף ארנה באמסטרדם, משחק ההכנה השני של אייאקס אחרי ה-6-1 מול וולביק. התקפה הראשונה בדקה הרביעית, הכדור הזה מגיע לחרבנברג שמזעזע את עמוד השער של אוטרכט, אבל מי שנמצא שם ממש קרוב, זכריה עלה ביד, שבא מאוטרכט לאייאקס וקובע 1-0. מהעבר השני, לאוטרכט, ניתנה הזדמנות מצוינת להשיג שער שוויון אחרי פסיקה של כדור עונשין מ-11 מטרים. מזראוי מפיל את רמסלר. כאן, באשריקה, כדור מונח על הנקודה הלבנה. השוודי גוסטנסון בועט רק לקורה. 1-0 לאייאקס. אנחנו בדקה 21. נועה לנג בועט וקובע 2-0 אחרי בישול של אנטוני, הברזילאי שנרכש בכמעט 16 מיליון אירו מסאו פאולו. 2-0 לאייאקס. דקה 35, הפעם נועה לנג על תקן המבשל. כדור רוחב מוצא ניקו טגליאפיקו ארגנטינאי שקובע 3-0. יופי של מהלך, ההגנה של אוטרכט לא קיימת, שקופה לחלוטין. שימו לב, הדקה 41, לביאד, כדור עונשין מדויק, קובע 4-0. וזה עוד לא המילה האחרונה של לביאד, כי בתוספת הזמן הוא שולח עוד כדור חופשי, וקובע 5-0, שלושה שערים לשחקן אחד במחצית. עם היתרון הזה של 5-0, ירדה אייאקס להפסקה. בדקה 70, עותמן בוסעיד עם שער נהדר. מקטין ל-5-1, בלגי שחזר מנק ברדה בליגה השנייה בביצוע מושלם, 5-1. זו הייתה גם התוצאה הסופית. אייאקס, משחק שני, 11 שערי זכות, 2 שערי חובה, יופי של פתיחת ההכנות לקראת הליגה שתצא לדרך ב-12 בספטמבר.